פנים, אפס בשורות למען אזרחי ישראל. עוד שר במשרד המשפטים. זה מה שיש לכם לעשות, נכון? בשביל לפתור את הבעיות שלכם בתוך הליכוד. איזה בשורה אתה מביא, שר המשפטים, לאזרחי ישראל? הוספת תקני שיפוט? הרחבת מסלולי גישור ופשרה? הקמת ערכאה רביעית בין בתי המשפט המחוזיים לבין בית המשפט העליון? דאגת שחוק השיקום הכלכלי יצא לדרך? טיפלת בכל האלימות הכלכלית שחבריך במפלגה חסמו? איזה רפורמה אתה עושה למען האזרח הפשוט, זה שאתם מתיימרים לייצג אזרחי הפריפריה? איך אתה ישן בלילה כשהממשלה שלך לא מעריכה את חוק הדיור הציבורי? תסביר לי, חבר הכנסת השר יריב לוין, לא אכפת לך מ50,000 משפחות בדיור הציבורי שאתם לוקחים מהם את הזכות שהייתה לחבריהם ב-20 השנים האחרונות? תתביישו לכם. ממשלה של צבועים, ממשלה של חוצפנים. תם זמנך, תרד בבקשה. אני רוצה להזמין את יושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט, חבר הכנסת שמחה רוטמן, להשיב למסתייגים. שמחה? בבקשה. אחת הסיבות שאין לציבור אמון בבג"ץ זה האיש הזה, גלעד קריב, שהשתמש בבג"ץ, ובג"ץ עבד בשירותו עשרות שנים. אין לציבור אמון בבג"ץ, בגלל שבג"ץ עבד אצל גלעד קריב וחבריו, ופגע בכל ערכי האחים הקדושים למדינת ישראל, לארץ הקודש. זה סיבה אחרת. שמעתם את כל ההנמקות של חברי חבר הכנסת גלעד קריב, שבוודאי שכנעו אתכם להתנגד לכל ההסתייגויות שהוצאו על ידי האופוזיציה, אני קורא לכם להתנגד להסתייגויות ולאשר את החוק כנוסח הוועדה. תודה רבה, חבריי חברי הכנסת. תודה רבה.